אנחנו משודרים בגלי ישראל בימי שישי בצהריים באתר ליבה, גם שם אפשר למצוא את השיעורים. יש לנו פה כמה אורחים, אולפנת נחלה מאלעד, אתם פה? אוקיי, בסדר, הם פה, בסדר. אולפנות זה ווליום מיוחד. אוריה אלבוים היא צופה, היא לא מגיעה לפה, היא צופה של השיעור, שפגשתי אותה ברחוב עם ילדים של עמותת שמחה לילד, לפני כמה שבועות, והיא אמרה לי שהם רואים ביחד, ושאני אגיד בפינה הזאת בהתחלה, שאני לא יודעת מה זה הפינה הזאת, אבל יצא ככה, שאני אגיד לצופים של הילדים המיוחדים של עמותת שמחה לילד, ושכחתי להגיד להם את זה, אז השבוע היא גם התארסה. אז אוריה אלבוים וילדי שמחה לילד, מזל טוב ותודה לכולכם שאתם צופים בנו מרחוק, בהחלט. ובהחלט זו שאלה, אנשים פה אומרים לי, באתי מגדרה, אולי תגידי בהתחלה שהגעתי, אז אולי באמת, אני לא יודעת מה הקטגוריה להיכנס לפינה הזאת. טוב, את פרשת השבוע הנוכחית, פרשת שלח, אפשר לקרוא בכל שבוע, לצד הפרשה המתחלפת. בכל שבוע היא אקטואלית, היא עוסקת בתקשורת, בתעמולה, ביחסי ציבור, איך עובדים על אנשים, בשטיפת מוח, בדעת קהל. מי שהיה פה בשנה שעברה, ואפשר גם למצוא את השיעור הזה, יכול לראות איך התמקדנו אז בזה, בשטיקים, בטריקים, באיך המרגלים, אותם 10 מרגלים שליליים, מנצלים את כל האלמנטים של התעמולה כדי לעבוד על העם, ואיך שני המרגלים הטובים, המאמינים, האופטימיים, החיוביים והצודקים, בעצם ניגפים, והעם נסחף אחרי שטיפת מוח גדולה. והשבוע, השנה, אנחנו נלך על משהו אחר, ואני חושבת שהוא יותר רציני. מעבר בסדר, לשטיקים ולטריקים, קורה כאן משהו מאוד מעניין. אנחנו אומרים כל הזמן, חטא המרגלים, חטא המרגלים. מהו חטא המרגלים? מה בדיוק היה החטא? מה לא בסדר? זה הסיפור לדעתי, בזה ננסה לגעת ככה בזמן הקרוב, ונעשה תקציר, כיוון שיש פה אנשים עם פערי ידע מאוד מאוד גדולים, אז אנחנו בספר במדבר, פרשת שלח, העם בדרך לארץ, אבל לא ברור מי מבקש, עוד מעט ניגע בזה, יוצאת משלחת, משלחת של מרגלים שאמורה לחזור מאינפורמציה, והיא חוזרת ומדכאת את העם ביחס לסיכוי לכבוש את הארץ ולחיות בה, עד כדי שכדאי לחזור בכלל למצרים, והעם בוכה שם ומשתכנע, והיום המר והנורא הזה הוא ליל תשעה באב, והחטא הזה מלווה אותנו עד היום. חז"ל מספרים לנו שכל עבירה וכל חטא שלנו וכל עונש עד היום, יש איזה הדהוד, יש איזה צל. חטא המרגלים ממשיך כאילו לצוס וללוות אותנו מאז עד היום, אנחנו כאילו עדיין נענשים עליו, והרב קוק כותב שאנחנו צריכים, הדור שלנו צריך למחוק כבר את זוהמת המרגלים. אז כל זה רק מחריף עוד יותר את השאלה, מהי זוהמת המרגלים, את מה למחוק? אוקיי, אנחנו רוצים, כולנו פה הערב לא רוצים לחטוא בחטא המרגלים. אז מה תכלס זה אומר? ובאמת אנחנו ננסה לראות מהו החטא הזה, וכמה זה לא היסטוריה, אלא אקטואליה, כמה זה לא רק עניין ציבורי, זה גם עניין פרטי. ננסה לזהות לפחות 5 כיוונים, 5 מנגנונים שקיימים גם בתוכנו, והם אותו החטא, מניפה של פרשנים שמנסים לומר לנו ממה עלינו כל כך להישמר ולהיזהר, ואת מה צריך לתקן. כלומר, אם מדובר בקיצוניות שם במדבר לצד אחד, אנחנו צריכים לתקן עם קיצוניות לצד השני. ברוכים הבאים לכל מי שמצטרפים. יש אחלה מקומות ביציע למי שלא בא לו ככה להצטופף פה. אנחנו מתחילים. ואנחנו נתחיל בעצם השליחה שלהם. יש גישה שלפיה החטא בשליחת המרגלים הוא שליחת המרגלים. כלומר, עצם השליחה שלהם, ככה הפרשה שלנו מתחילה, וידבר השם אל משה לאמור, שלח לך אנשים ויתורו את ארץ כנען אשר אני נותן לבני ישראל, איש אחד איש אחד למטה אבותיו, תשלחו כל נשיא והם. כלומר, תיקח אחד מכל שבט, 12 נשיאים, ותשלח, שלח לך. פה הרבה פרשנים עושים סטופ, רש"י אומר, רגע, זה הפסוקים הראשונים של הפרשה, סטופ, הנה חטא המרגלים, עוד לפני שהם יצאו לדרך. אחר כך נראה דעות אחרות, אבל הדעה הראשונה אומרת, זה כבר החטא. אדוני, גברתי, כן, עם ישראל כולו, אתם נמצאים באמצע מהלך אדיר. קריאת ים סוף, מתן תורה, כל יציאת מצרים. אתם צריכים לשלוח מרגלים? למה אתם בכלל מפקפקים? למה יש לכם ספקות? למה אתם לא זורמים ומתחברים לאירוע הגדול שאתם חלק ממנו? והנה קצת ציטוטים שיסבירו לנו מהו החטא. שלח לך, כן, הפרשה מתחילה בשלח לך, לדעתך, ככה אומר הקדוש ברוך הוא למשה, אני
איני מצווה אותך. אם תרצה, שלח. אני חושב שזה מיותר. אני שולח, אני לוקח אתכם לארץ ישראל. אתה חושב שצריך משלחת שתלך לבדוק מלכתחילה? טוב. דעה אחרת, במדרש, רש"י מצטט גם אותה. אמר הקדוש ברוך הוא, אני אמרתי להם שהיא טובה. הרי אני מבטיח להם אותה עוד מימי אברהם אבינו. חייהם שאני נותן להם מקום לטעות בדברי מרגלים, למען לא יירשוע. הקדוש ברוך הוא כועס על עצם הפקפוק שלנו במהלך הגדול, למה באמצע השוונג אנחנו עוצרים? למה לא קצת להתאפק, להאמין, ובסוף לזכות בכל הקופה, בארץ ישראל כולה, כמו שצריך? לא היינו מתעכבים 40 שנה במדבר, הרי זה לא היינו, כל כך הרבה דברים היו נמנעים, הדור הזה היה זוכה להיכנס. למה זה טוב? כלל כזה אפשר תמיד תמיד לקחת לחיים, בכל התחומים שלנו, האם אנחנו עוצרים באמצע לשווא, לא מספיק בטוחים בעצמנו, לא הולכים על מהלכים בכל הכוח, ובעצם מונעים אותם. זה לא שטוב נבדוק ונראה. עצם הבדיקה הורסת את הדבר עצמו. אז זאת דעה שאומרת, עם ישראל התחיל לחטוא כבר בזה שהוא שלח אותם לדרך. זה למשל אמרנו, רש"י מביא את הדעה הזאת, אבל הרמב"ן חולק על זה מכל וכל, משורה של סיבות, אומר שזה לא נכון. מאוד הגיוני, אם אנחנו מתחילים עוד מעט לחיות בארץ ישראל כעם, איך הוא כותב הרמב"ן? זו עצה הגונה בכל כובשי ארצות. מה? אנחנו צריכים להיכנס לארץ, לכבוש אותה, להילחם, לחיות בה. מאוד הגיוני, זה לא שזה בדיעבד לשלוח את המרגלים, זה ממש לכתחילה, זה ממש בסדר גמור להוציא אותם לדרך, כי צריך בחיים, זה גישה לפי הפרשנים של הרמב"ן, גישה שהיא קבועה אצלו, אנחנו משלבים בחיים את הסיוע האלוקי, יחד עם ההשתדלות האנושית הטבעית, וזה בהחלט טבעי לנהוג ככה. אז מה כן הבעיה? לא זה שהם הלכו, אלא איך שהם חזרו. לפי הגישה השנייה, החטא שלהם היה, ופה אוהו, כמה שכל אחד מאיתנו חוטא בזה, ערבוב בין עובדות לבין דעות. הם נשלחו לתת אינפורמציה, והם חזרו עם פרשנות. הם נשלחו לספר עובדות מדויקות, הם חזרו עם המלצות. חייל פשוט בחיל מודיעין הוא לא ראש אמן. אתה נשלחת להגיד מה קורה שם. איפה זה לא קורה לנו? בזוגיות. הוא אמר איקס. כמה היא ניפחה את זה? מה היא הבינה? רגע, רגע, הוא רק אמר איקס. כמה פרשנויות אנחנו נותנים לבין מה שקרה לבין מה אני מרגיש לגבי זה? מה אני חושב לגבי זה? מה אני כבר עונה לעצמי שאני שואל ומשיב וכולי? בהורות, הילד עשה איקס, אבל אתה כבר שומע את השדים שבתוכך, את הוואי, אבל זה מדרון חלקלק, אבל הוא לא סופר אותי, אבל הוא יעשה גם וואי, אבל הוא רק עשה איקס. בתקשורת, קרה רק איקס, וואו, איזה כותרות. מה אנחנו יודעים לעשות? אנחנו יודעים כמעט תמיד, כלומר, זה כל כך קשה לנטרל ולהגיד, רגע, זה עובדות, זה דעות. נעשה כאן מעשה יחיד ומסוים, אני מוסיף לו, אני אפילו לא רוצה להגיד פרשנות, לפעמים זה ממש קונספירציות, כל מיני ככה מחשבות. בתקשורת, אחת המשימות הכי קשות לכתב, זה להישאר כתב. מה כל כתב רוצה להיות? פרשן. גם אם הוא לא קיבל את התואר פרשן, הוא מת להיות פרשן, לפרשן, לחנך את הציבור. עכשיו, בחודש האחרון בישראל, אני סתם עברתי על כמה כותרות, כן? לפני שככה הגעתי, טראמפ הביא לנו את הביטוי הזה, פייק ניוז, אבל ואני חושבת שבאמת זה אחת התרומות שלו לשיח הציבורי. אתה מסתכל על כותרות ואתה אומר, רגע, זה לא, אין כבר כמעט עובדות, הכל דעות. אני אתן כמה כותרות ממש מהחודש האחרון. טוב, זה דווקא הגיע לבית משפט. עיתונאי יגאל סרנה כתב בפייסבוק ששרה זרקה את ביבי משיירת את ראש הממשלה באמצע עם המאבטחים, העיפה אותו בצד הדרך. זה דווקא הלך לבית משפט, ואז הוא אמר, לא, זה היה משל, זה היה המחזה למצב שלנו תחת נתניהו וכולי. אז זה דווקא הלך לבית משפט. תקציב, דוח מבקר המדינה, תקציב של שר החקלאות אורי אריאל לגרעינים התורניים. מה דעתך עליו? תגיד לי מה דעתך המוקדמת, אני אגיד לך מה דעתך על הדוח. אתה דתי ימני, אני אגיד לך מה דעתך. אתה חילוני שמאלני, אני אגיד לך מה דעתך. ויכוחים שלמים על עצם הפעולה שלו, ולפי זה גם נגזרות הכותרות, כן?
כותרת, חרדים שברו דגל בבני ברק. זוכרים את זה? זה היה סרטון ביום העצמאות. כמובן, שני טלפונים, רבע ברור, פייק סרטון, פייק חרדים, מפוברק לחלוטין. רשת הסירה את הסרטון והתנצלה, והכתב שפיברק את זה בא להתנצל בפניהם וכו'. הייתה כותרת לפני שבועיים, נדמה לי, תל אביב היא שיאנית המילואים, דובר צהל הוציא כותרת, תל אביב, וראיתי את הכותרת הזאת בכל מקום, תל אביב שיאנית המילואים, כאילו, בניגוד לדימוי של מדינת תל אביב, אספרסו, היא שיאנית המילואים. אתה נכנס לנתונים, וכמה עיתונאים עשו את זה, איך זה נקבע? בדקו בדיוק, אני רואה שיש פה אנשים שעוקבים, בדקו כמה אנשים עושים מילואים בתל אביב, לקחו מספר, אחר כך כמה עושים בראשון, כמה עושים בחולון, כמה עושים בבת ים, נו. אז די ברור שאם תל אביב העיר הכי גדולה, המספר הכי גדול של המשרתים יהיה מתל אביב. אבל מה זה אומר על אחוזים? לא בדקתם. נו, אז מה, זה כמו להוציא סקופ של דובר צה"ל, תל אביב היא העיר הכי גדולה בישראל. אוקיי, היא לא שיאנית, תבדוק כמה נקראים למילואים וכמה מגיעים. בלי לבדוק, אלה כבר הכותרות. כמובן, כותרות שלמות היו לפני כמה שבועות על ספר לימוד מזעזע שבנט אישר. אופס, למחרת היה צריך להגיד, זה בכלל ספר מתקופת שרת החינוך יולי תמיר, וכולי וכולי. אבל עזבו את העובדות, גם בעטיפה, במה שנקרא פריימינג, מה שנקרא מסגור, התקשורת כל הזמן הופכת לנו עובדות לפרשנות. זה הדרה, זה הדתה, זה הקצנה, זה מרגש, זה אמיץ. קראתי השבוע ראיון עם שחקן, ונתנו לזה את הכותרת ראיון אמיץ. למה אמיץ? כי הוא תוקף את מירי רגב. אני אומרת לכם, הרעיון הכי אמיץ זה שחקן שידבר בעד מירי רגב. זה רעיון אמיץ מאוד, באמת. אז יש פה משהו, כל הדוגמאות, אני אומרת לכם, בחמש דקות חיפוש. אי אפשר לקרוא לזה, כלומר, אני מנסה לתת לזה שם, אבל בעצם הנה, אנחנו נלך עם הפרשה, והיא כבר תעזור לנו לתת שם לתחושה שיש להרבה מאוד אנשים, שיש פה ערבוב מסוכן בין עובדות לבין דעות, ויש פה סוג של שטיפת מוח, אבל תראו איך זה שורש החטא של המרגלים, ואנחנו צריכים נורא לשמור על התודעה שלנו נקייה. אז מה שקורה זה ככה, הם מערבבים, הנה דוגמה, הם חוזרים מארץ כנען, והם אומרים ככה, ויספרו לו ויאמרו, כן? באנו אל הארץ אשר שלחתנו, וגם זבת חלב ודבשי, וזה פריה. עד כאן, וגם מראים את הפירות שהם הביאו איתם. אפס, שימו לב על המילה הזאת, אפס, כי אז העם היושב בארץ, והערים בצורות גדולות מאוד, וגם ילידי הענק ראינו שם. זה כבר פרשנות, העם גדול, הערים זה, ופה הם חוזרים כאילו לעובדות פשוטות, אבל העובדות האלה אומרות, או-הו, כמה שזה מפחיד, עמלק יושב בארץ, בארץ הנגב, והחיטי והיבוסי והאמורי יושב בהר, והכנעני יושב על הים ועל יד הירדן, ופה חזרנו מתיאור המפה לפרשנות, לא נוכל לעלות אל העם, כי חזק הוא ממנו. ופה זה כבר ממש עובר לדעות אישיות, ויוציאו דיבת הארץ אשר תרו אותה אל בני ישראל לאמור, הארץ אשר עברנו ולטור אותה, ארץ אוכלת יושביה היא, וכל העם אשר ראינו ותוכה אנשי מידות, ושם ראינו את הנפילים, בני ענק מן הנפילים, ונהי ועינינו כחגבים, וכן היינו בעיניהם. יש פה ערבוב מוחלט, בלגן, בין אינפורמציה לבין הפרשנות שלהם, והם מוסיפים לפרטים הטכניים שהם היו צריכים להביא, פרשנות מאוד מרירה, מאוד פסימית, הם ממלאים את העם בייאוש לקראת המסע לארץ, והאסון הזה, הבלבול הזה, הוא שורש החטא. לפני 600 שנה, יושב בספרד, בגירוש ספרד, הרב יצחק ארמה, וכותב במשפט אחד את כל הסיפור, תראו איזה יופי של הגדרה. הוציאו עצמם מכלל מרגלים, ונכנסו בכלל יועצים, ולזאת הסיבה חטאו מאוד. הוא אומר, הם הפכו ליועצים, קפצו מעל הסמכות הראשונית שהם קיבלו, וזה החטא, והוא נותן דוגמה, הרב ארמה, בלשון היפה שלו אז, על מה הוא מדבר? הוא אומר, משל, אני רוצה להסביר לך, קורא על מה מדובר. אנחנו לא נמצאים עכשיו במדבר, אבל הנה תראו איך זה יכול להשפיע עלינו כל יום. הוא אומר ככה, משל לאדם שאומר לשליח, תלך אל המוכר ותבדוק לי שם איזה תלית שאני רוצה לקנות, תגיד לי את הטיב שלה ותחזור כי אני רוצה לקנות אותה. אוקיי, אנחנו לא עכשיו על ארץ ישראל, אנחנו על איזה תלית. ועכשיו הוא נותן שתי דוגמאות, הרב הרמה. האיש הזה, הוא אומר, יכול לבוא ולומר ככה, ראיתיה. והנה, צמרה נקי, והיא ארוכה ורחבה, ומראיתה ירקרק ואדמדם, ומחירה 1,000 זהובים. זה אופציה א', שהשליח הזה חוזר ומדווח. ופה הוא אומר, הוא היטיב את שליחותו, ככה צריך.
אבל אם הוא היה אומר, כן? זה הלשון של הרב הרמה. ראיתיה, והנה היא טובה ורחבה וצמרה טוב ונקי, אבל, כמו האפס הזה, אבל מראיתה ירקרק או אדמדם, ומחירה גדול שהיא 1,000 זהובים, הוא כבר הפך לדרגת יועץ. האבל הזה, זה כמו האפס הזה, זה החטא. וזאת תזכורת תמידית, הפרשה הזאת כל שנה, לנסות להפריד ולראות את הדברים בצורה יותר מזוקקת, בצורה אמיתית, כמה שזה קשה. אני זוכרת ראיון של שולי רנד ברדיו, לפני הרבה שנים כשיצא האלבום הראשון של שולי רנד, ובינתיים עוד לא יצא השני, זה קצב של ברסלבים כאלה לצערנו, כן? יש מניות, אבל האלבום הראשון יצא והיה וואו גדול בעולם המוזיקה והתרבות בישראל, והוא התראיין לשדרנית מאוד בכירה, לא משנה כרגע שמה, והיא מראיינת אותו ואומרת לו, אתה לא אומן, אתה בעצם מיסיונר, אתה שר רק על תפילה ואמונה, זה לא אומנות, זה עם אידיאולוגיה, יש לך אג'נדה. ואני זוכרת את שולי רנד ככה עושה איזה פאוזה, אולי לוקח ככה איזה משהו מהסיגריה, ואומר לה, כמעט אמרתי את שמה, אני רוצה להגיד לך, אני לא חושב שיש אומן שהוא לא מיסיונר. יש אומן שאין לו דעות, יש אומן שלא מכניס את האג'נדה שלו לתוך היצירה, רק מה? אותי את שואלת אם אני מיסיונר. שלמה ארצי לא מיסיונר? כבר 60 שנה הוא רץ אחריה, היא לא תבוא, השיער שלו כבר אפור, היא כן תבוא, היא לא תבוא, זאת האהובה, זאת המדינה, אתה לא יודע אחרי מי הוא ככה, זה סמלי כזה, סבבה, מצוין, כותב שבן אדם מאוד מוכשר, אתה לא יכול להגיד שאין אג'נדה ואין איזה רוח ואין איזה תוכן שהוא מעביר, כן? סטטיק ובן אל אין לא מיסיונרים? שום אג'נדה? שום אג'נדה. אתה שומע שיר, יש אג'נדה. רק אותם, אף אחד לא ישאל, אמור לי, מר סטטיק, אתה לא מיסיונר, אתה לא אומן, יש פה אידיאולוגיה. לא. אבל את שולי רנד כולם יגידו, אידיאולוגיה. כולנו בעצם מאוד מתקשים, אין דבר כזה כמעט אובייקטיביות, כל אחד עם הסובייקטיביות שלו. אני אומרת, אני חושבת שאין דבר כזה תקשורת אובייקטיבית, היא צריכה להכיר בזה שהיא סובייקטיבית, פשוט לתת ביטוי להרבה יותר דעות, או לדעה הנכונה, כן, שזה הדעה שלי, אבל יש פה מה לעשות. הדבר אולי היחיד שאובייקטיבי בחיים זה שבאמת הכל סובייקטיבי, הכל נתון לפרשנות, המרגלים מזכירים לנו את זה בגדול. עד כאן הנקודה השנייה, ופה אני חייבת להגיד, זה מאוד נחמד כל זה בתור מבוא לתקשורת, לא בתור מבוא לארץ ישראל. זה שיעור מבוא לתקשורת, זה לא שיעור מבוא לתורה ולארץ ישראל, זה לא מספיק. זה נחמד להגיד, להפריד בין עובדות לדעות, אבל צריך לעלות רמה, כי יש אמת יותר עמוקה. את הרעיון שאני אמרתי לכם עכשיו, של להבדיל עובדות ודעות, פרסמתי השבוע, ומישהו כתב לי מייל בחזרה, תומר גרינברג הגיב ואמר לי, תשמעי, זה מאוד נחמד כאילו להגיד שאנחנו בסדר, צריכים להפריד בין עובדות לדעות, זה לא הסיפור הגדול באמת. הסיפור הגדול הוא, זה מונח שאולי ישמע לכם ניו אייג'י כזה, קואוצ'ינג כזה, נורא חדש וכאילו אפילו קצת כזה שרלטני. חשיבה חיובית. מה? נו, בשביל זה סדנאות. חשיבה חיובית היא, לפי הגישה השלישית, כן, שאנחנו עכשיו מגיעים אליה, היא החטא של המרגלים. כלומר, זה לא שהם לא יפרידו עובדות ודעות. זה כמעט בלתי אפשרי, ראינו, זה כמעט בלתי אפשרי. כל אחד מאיתנו מפרשן את המציאות. זה שכשהם הביעו דעה, הם לא הביעו דעה נכונה, מעצימה, דעה שהיא מתוקה, שהיא ממתיקה את המציאות. הם לא פרשו את המציאות לטובה. זה תפקידם. ואותו תומר גרינברג כותב לי מאוד מאוד יפה. הוא אומר, המרגלים, את לא יכולה לכתוב שהמרגלים רק נשלחו להיות אובייקטיביים. לא, הם לא נשלחו לזה. הם נשלחו לאהוב את הארץ ולהאהיב אותה על בני ישראל. בני ישראל היו צריכים להתאהב בארץ לפני שהם נכנסים אליה, ממש כמו שאומרים שחתן חייב לראות את הכלה, לאהוב אותה לפני שהוא מתחתן. יהושע וכלב, תשימי לב, הם גם לא אובייקטיביים. הרי לפי הגישה הזאת, אז 10 הם סובייקטיביים, אבל השניים צריכים להיות מאוד אובייקטיביים. לא, הם חיוביים. הם עפים על הארץ, הם אומרים טובה הארץ מאוד מאוד, גם הם משלבים את הדעות שלהם, אבל אלה הדעות הנכונות, אלה הדעות העוצמתיות, לכן הם נשלחו. גם הרמב"ן מביא דעה כזאת, אותו תומר גרינברג מצטט את הרמב"ן, והוא אמר נכון, משה רצה שהם ילכו, שהם יסמכו את העם, כדי שהעם יחליף כוח לעלות לשם בשמחה. ומה שעוד מחזק את זה,
זה שאלה היו נשיאים מאוד מכובדים. בשביל לשלוח מרגלים טכניים, כן, סתם להביא עובדות, תשלח חיילים פשוטים. למה אתה לוקח 12 איש, מכובדים וזקנים, כך איזה שני בחורים זריזים, כמו שיהושע שלח בהמשך, כשהוא היה צריך לרגל שם ביריחו. אבל פה המטרה של השליחות היא להאהיב, לטעום מארץ ישראל ולבשר לעם איזה יופי מחכה לו ולהלהיב אותם עוד יותר. זה שורש החטא. תמיד אנחנו יכולים לפרש את המציאות, השאלה איך נפרש אותה. והחטא הוא שלא פירשנו אותה לטובה, ואם החטא הזה נמשך, זה אומר שגם היום אנחנו לא מספיק מפרשים אותה לטובה. בהקשר הזה כותב הרב אלחנן סמט, שחד משמעית המטרה לא הייתה צבאית, אחרת משה היה מבקש מידע צבאי על כיבוש. המטרה לא הייתה להכין מסע צבאי של ניצחון, אלא רק כדי שהעם יבחר ויוהב יותר את הארץ, ויעלה אליה מתוך בחירה עצמית. וזה הסיפור שהם מעשו בתפקיד הזה, הם נרתעו. בעצם אנחנו באמצע המסע מירושלים, כן? ממצרים לירושלים, והם מועלים בתפקיד באמצע, ואפילו אומרים לשנות כיוון, אפילו אומרים לחזור ממצרים, ובוויכוח רואים את זה מול כלב, כן? בשיא שם הם פשוט רוצים לחזור ולדחות את אותה מתנה. ארץ ישראל מוגדרת כמתנה בהרבה מאוד מקורות. במקום לתת לנו חשק, הם עושים בדיוק ההפך. זה שורש החטא. אגב, הרב סמט מוסיף שם נקודה מעניינת. מי אמר שהחטא הוא של המרגלים ולא גם של העם? אנחנו כל כך מאשימים את אותה עשירייה. אבל בואו נדבר עבור רובנו, כן? אנחנו לא בדרגת מרגלים, אנחנו עמך, אנחנו הציבור. אותם יוצאי מצרים שעומדים מולם, יש פה ציבור שגם משתכנע. יש פה כמה נקודות של בחירה. נקודת בחירה ראשונה, האם לשלוח או לא לשלוח מרגלים. נקודת בחירה שנייה של המרגלים, מה להגיד כשהם חוזרים. נקודת בחירה שלישית של העם, לקנות או לא לקנות את הסחורה. העם גם היה יכול ללכת עם השניים. זה לא קבוע שאם הרוב אומר ככה, אז כל העם חייב להיסחף. אנחנו תרבות של מיעוט. תמיד אנחנו אלטרנטיבה לאיזה תרבות רוב שהיא לא נכונה. אלפי שנים. כלומר, העם בחר להאמין ולהקשיב ולאמץ, וזה שורש החטא השלישי. זה קצת יותר מורכב מסתם עובדות ודעות, אלא באמת אותה אי-הבנה, חנן פורט מגדיר את זה, אי-הבנה של מורל. הוא כותב שבעצם אתה בחיים מחליט מול כל אתגר, איזה פרשנות לתת לו, וזה כבר יוצר את המציאות. במובן מסוים, אם אתה מכריז, לא נוכל, לא, אי אפשר, אין עם מי, ארץ אוכלת יושביה, מול איזה משימה מסוימת, ודאי שגם לא תצליח. כלומר, אם אתה משדר את זה לעצמך, ואם אתה משדר את זה לעם. אם תביאו כזאת חוות דעת שאי אפשר לכבוש, באמת אי אפשר יהיה לכבוש. כי אם אין רוח, ואין צדקת הדרך, ואין מסירות, ואין דבקות, אז אי אפשר. אבל אם תאמין, זה גם יתגשם. וזה נשמע קצת ילדותי, הוא אומר, כי בעצם מול כל הטענות עומדים שני המרגלים, יהושע וכלב, שני המרגלים הטובים, ואומרים משפט נורא ילדותי. כאילו אפשר אפילו ללגלג עליו. מה הם אומרים? הם לא עונים, לא נכון, העם הוא כזה, לא, הגבעות כאלה, הערים כאלה, אפשר לנצח את המלאק אם נתקוף משמאל. הם אומרים, כאילו, אני מדמיינת את זה, כאילו הם ממש רוקעים ברגליים כזה, זה משפט קצת, חנן פורט מגדיר אותו, משפט ילדותי. טובה הארץ מאוד מאוד. נו באמת, חבר'ה, אפשר ללגלג, זה לא השאלה, אנחנו פה בדיון רציני, דיון ריאלי. לא, הכי ריאלי זה להגיד, טובה הארץ מאוד מאוד, אנחנו מאמינים. ואם אתה מאמין, זה גם יכול להתגשם. אם אתם רוצים, אפשר להגדיר את החטא הזה, אתה בוחר על המציאות האפורה, איזה אבקה אתה מפזר, אבקת פסימיות או אבקת אופטימיות, ואנחנו יודעים לצערנו מה הרוב שם בחר לפזר. מה שמעניין זה לראות לפחות עוד בעוד שתי הזדמנויות, שני ציטוטים היסטוריים יפים על הסיפור הזה, כי הרוח של יהושע ושל כלב זה אולי אחד הדברים שהכי, בעיניי, הכי חסרים לנו היום. והנשיא שזר, כן? הנשיא זלמן שזר, נשיא המדינה בשנות ה-60, מצא את עצמו כבר אז, בתקופה שלו, כן? הוא היה אז אובייקט לסטירה, בדיוק התחילה הטלוויזיה, והוא היה קורבן להרבה תוכניות סטירה ככה שהתחילו, הייתה לו תדמית מאוד של זלמן, כן, כשמו, והוא כתב שיר, הוא היה מאוד מקורב, אגב, מאוד מקורב גם לברסלב וגם לחבד, והוא כמובן חוג תנ"ך בבית הנשיא והכל, וזלמן שזר כתב אז שיר שנקרא, מעניין שהוא הרגיש את זה כבר אז בישראל, בשנות ה-60, הוא קרא לשיר "אייקה כלב". כלומר, הגעגוע שלו זה לאותו כלב, שמול כל הציניות והפסימיות הוא
עם איזה רוח אחרת, וזה שיר מאוד יפה וארוך, אנחנו נביא רק את הבית האחרון שלו, ושוב, שנות ה-60, רלוונטי מאוד גם ל-2017, הוא מסיים את זה ככה, ומאז, בכל עת בכי עבעים ומדנים, ריב אחים במחנה והסתר הפנים, צופה ותוהה, וזועק בי הלב, אייקה כלב. כלומר, זה מעניין, כי הוא נשיא, לא נשיא של שבט, כן? לא להבדיל מהנשיאים במדבר, אבל הוא נשיא מדינת ישראל, והוא אומר, מה שחסר לנו זה רוח של אותו כלב. ובהקשר הזה, בהקשר של חלומות ושל הרצון להגשים חלומות, יש סיפור מפורסם שאלי ויזל היה מספר הרבה פעמים, זכרונו לברכה, הוא סיפר שבווינה, תיאודור הרצל, כן? חוזה המדינה המפורסם, והפסיכולוג המפורסם, זיגמונד פרויד, גרו באותו רחוב. ואומר אלי ויזל, למרבה המזל, הם מעולם לא נפגשו. אתם יכולים לדמיין מה היה קורה אילו הם היו נפגשים? הרצל היה אומר, יש לי חלום, מדינה יהודית. פרויד היה אומר לו, הרצל, כמה זמן כבר יש לך את החלומות האלה? בוא, תשכב פה רגע על הספה שלי, אנחנו נדבר על זה, אני אעביר לך אותם. ואומר אלי ויזל, אנחנו אנשים שמעולם לא נרפאו מהחלום שלהם. וזה באמת אותו חטא שלישי, כן? שאנחנו בהחלט יכולים לשים לב אליו, נדמה לי, שלא צריך להסביר פה כמה זה רלוונטי כל אחד בחיים הפרטיים שלו ובאבקה שהוא צריך לפזר באופטימיות על האתגרים שלו. הנקודה הרביעית מעניינת, זה פרשנות, שימו לב, מגדרית, אבל ממש לא מודרנית. כלומר, לא משהו מכאן ומעכשיו. ב-1500-1600 ככה, יושב בפולין הרב שלמה אפרים מלונשיץ, כן? לפירוש שלו קוראים הכלי יקר. ובפירוש הזה, הוא מציע זווית באמת כאילו, לא צריך, מאוד, מאוד מקורית, מאוד מעניינת, אפילו מאוד מפתיעה. ובעצם הוא אומר שהחטא של המרגלים הוא שהם היו מרגלים ולא מרגלות, עד כדי כך. וזאת הלשון שלו, טקסט בין בערך 500 שנה. והעתקתי כמעט מילה במילה כדי שנבין בעצם את הטיעון. האנשים היו שונאים את הארץ, הוא אומר, ואמרו, ניתנה ראש ונשוב המצרים. אז זה מה שהם אומרים בהמשך המרגלים, יאללה, חזרה למצרים, אין טעם להמשיך. האנשים היו מחבבות הארץ ואמרו, תנה לנו אחוזה. זה ציטוט של בנות צלופחד, זה עוד יופיע בהמשך, שהבנות של צלופחד רוצות חלק, נחלה, אחוזה בארץ ישראל, מתוך החיבה והאהבה. ועל כן אמר הקדוש ברוך הוא, לפי דעתי, שאני רואה בעתיד, היה יותר טוב לשלוח נשים המחבבות את הארץ, כי לא יספרו בגנותה. אבל לך, אמרנו בתחילת הפרשה, זה שלח לך, אבל לך לדעתך, שאתה סבור שקשרים הם, ואתה סבור שהארץ חביבה עליהם, כן? אתה משה, אתה אומר שהם בסדר האנשים האלה, תשלח אנשים, וזהו, כן, כך מתחילה הפרשה, שלח לך, לדעתך, אנשים. אבל לדעתי, היה יותר טוב לשלוח נשים כאמור. זאת אמירה בעצם, שהקול הנשי הוא חלק ממהלך הגאולה, ובמובן מסוים הן מבינות יותר טוב את הסיפור. הן קולטות יותר מה קורה פה, את המהלך. הרבה פעמים אנחנו רואים שהגברים הם out of, כאילו, הם לא כל כך קולטים את המהלך, הנשים בזריזות יותר קולטות לאן זה הולך, כאילו. זה קרה במצרים. כבר במצרים בשיעבוד, הנשים תמיד היו מעודדות שזה, יש טעם להמשיך להקים משפחות, ויש טעם ועוד נצא מפה. זה קרה מול קורח, במחלוקת של קורח, שנשים הצילו והוציאו את הבעלים שלהם, המחלוקת איומי. זה קורה בחטא העגל, מי נותן ומי רץ ומי לא רץ לחטוא. זה קורה בבניית המשכן, שאנשים מזדרזות ועושות שם מעל ומעבר יותר מהגברים. זה קורה כאן מול המרגלים, ואומר לנו, כן, הפרשן, הכלי יקר, תשימו לב שהן הן, הן מחוברות יותר לארץ, מחוברות יותר לתורה, מבינות יותר הכל. השאלה, האם זאת פרשנות פמיניסטית? כי האמירה כאן היא לא שוויונית. היא אומרת, יש כל גברי, ויש קול נשי, זה לא לרדד את כולם, כולם אותו דבר, אסור להגיד שזה גברי וזה נשי, כי איך אתה בכלל אומר שיש הבדל, תפו, מה פתאום, כולנו אותו דבר? סיפר לי השבוע בגאווה איזה אבא שבגן של הילדים שלו, ביטלו את האבא של שבת ואימא של שבת, קוראים לזה ילדים של שבת, ובכוונה הבן מביא את הנרות,
והבת מביאה את היין, ואומר לי את זה בכזאת התפעלות, כאילו אני אמורה ליפול, וואו, וואו. עכשיו, מה שאני בטוחה זה ששניהם מביאים את מה שמביאים לכל קבלת שבת, שזה 200 חמצוצים ודוריטוסים וכל הריאלים האלה, שבתחילת שנה תמיד יש אספת הורים עם הגננת, ובטח רק מלפפונים ורק למנטינות, ובסוף זה נגמר בדוריטוס במקרה הטוב, או כל מיני ריאלים כאלה, שאני כבר, כל מיני אבקות, כל מיני מעבדות כאלה של צבעי מאכל, אני כבר לא יודעת מי, מי מאשר את הדברים האלה? אז כבר עבר הגיל, היה גיל שאפילו, מותר לגלות, אני שיקרתי לילדים, ממש ככה, שזה לא כשר, או זה לא בכשרות שלנו. כי מה שמדהים זה שזה עובד. אתה אומר לילד דתי לא כשר, משליך את זה. אתה אומר לו לא בריא, מתחיל מסע ומתן. זה כבר, כן? אז טוב, נושא ממתקים בגני ילדים, זה באמת אולי צריך למצוא את הקשר שלו לחטא המרגלים, כי זה ודאי חטא. אבל אנחנו עדיין עם הכלי יקר. שאומר לנו שיש פה הבדל בין הקול הגברי לקול הנשי, והנשים מבינות את הסוד. יש פה סוד, קודם כל, צריך להבין, יש פה סוד, למי שלא קולט. יש פה סיפור בארץ ישראל, יש פה איזו אמירה. אנחנו, כמה פה? 8 מיליון, בעולם כולו יהודים יש 14.5 מיליון, בעולם כולו 7.5 מיליארד, אנחנו תמיד בראש הכותרות. העם הקטן הזה, הארץ הקטנה הזאת, תמיד בראש סדר היום. זה דבר לא נורמלי, זה דבר לא הגיוני. בתקופה האחרונה, לפחות אתה שומע קולות שמצביעים על זה. אני חושבת שחלק מהצביעות מתחילה כן להתקלף. אתה שומע פה ושם אמירות הגיוניות יותר, בעיקר בזכות הביקור, מי שעקב בשבוע שעבר, ניקי היילי, השגרירה של ארצות הברית באום המוצלחת. היא לא יכולה להחליף כבר את טראמפ וזהו, כאילו זה פשוט נראה לי הצעה הרבה יותר טובה. אז היא דוגמה לכל שאומר, אומר אמת, מי ששמע את הנאום הראשון שלה, כשהיא הייתה צריכה לדבר מועצת הביטחון של האום, כבר על ההתחלה, כן, אפרופו הצביעות ביחס לארץ ישראל, היא אמרה, מועצת הביטחון אמורה לדון בדרכים לשמור על הביטחון. אבל בפגישה שלנו עכשיו על המזרח התיכון, הדיון לא עסק בהתחמשות לא חוקית בטילים של חיזבאללה בלבנון. הוא לא עסק בנשק ובמימון שאיראן מעניקה לטרוריסטים. הוא לא עסק בדרכים להביס את דאעש. הוא לא עסק באופן בו נטיל על אסד אחריות לטבח של מאות אלפי אזרחים. לא. במקום זאת, הפגישה כולה התמקדה בישראל, הדמוקרטיה האמיתית היחידה במזרח התיכון, וזו הייתה רק טעימה, ככה היא רק התחילה את הקריירה וככה היא ממשיכה אותה, אז לפחות היא יודעת להגיד, יש פה צביעות, חוסר הגינות, יש פה מוסר כפול, דאבל סטנדרט, היא כל הזמן אומרת את זה, אבל מה, למה? זה, עם כל הכבוד, צריך לחפש את ההסבר במקום אחר, יש פה איזה סוד, זה טוב מאוד שאנשים מבינים שיש פה עיוות, אבל מהו העיוות? מה שבאמת מיוחד מאוד לראות, זה טקסט בין יותר מ-80 שנה באירופה, 1935, יושב הרב ירוחם לייבוביץ' ממיר, מכונה רב ירוחם, כן, המשגיח בישיבת מיר, יושב עם התלמידים שלו ומדבר איתם בדיוק על, בפרשה הזאת, פרשת שלח, והוא אומר להם, איך כל הכותרות על ישראל? עכשיו, זה כאילו היום בבוקר הוא קרא BBC, צפה BBC ו-CNN ומדבר על הבוקר, אבל גם אז, גם ב-1935, לא משנה מה, ישראל הייתה במרכז העולם, תמיד, תמיד זה ככה, באותם שנים היטלר עלה לשלטון, ופה נאבקו על עלייה, הבריטים מול ההפלה, כן נתנו ולא נתנו, כרגיל, ועדות חקירה פה בארץ, ופוגרומים וערבים וכולי, ותמיד היהודים ותמיד ישראל בראש הכותרות, 1935, רבי ירוחם יושב מול תלמידיו, ומסביר להם שיש פה סוד, אותו סוד שאנשים מבינות, וזה טקסט, באמת, זה פרשנות כאילו אקטואלית, הוא אומר ככה, כל החדשות מסתובבות כיום בנוגע לארץ ישראל, נכון? עדיין אקטואלי. אף אדם שותה לא יכול לומר על זה כי אלה הם דברים פשוטים, מקריים חס וחלילה. בייחוד כיום, כאשר היחסים הבינלאומיים עוסקים בנושאים מקיפים, לא כבעבר שהקשר היה רק בין אומה לשכנתה, והיריבויות היו רק במעגלים קטנים. כן, זה עוד לפני העידן התקשורתי שלנו, אבל כבר אז הוא אומר, היום פוליטיקה אחת מקיפה את כל העולם כולו. כל המתרחש אף בקצה אחד של העולם הופך כיום להיות שאלה כלל עולמית. ופה הוא מגיע אלינו. וכי איך מתקשר לכל השאלות הכלל עולמיות העניין היהודי? לא יאומן כי יסופר. איך שאין ממש מקום ואין איש בעולם אשר על פיהם לא יעלה שם ישראל. ונוסף על כולנה עכשיו אשר עלה על הסדר עניין ארץ ישראל. כל העולם כולו ממש יושבים ודנים על שאלת ארץ ישראל. יש פה סוד, המרגלים ואנשים, יש פה עניין.
כבעיה היחידה של כל העולם. בדיוק מה שניקי היילי אומרת במועצת הביטחון. הלא זה ודאי אות ומופת שמימיהו. זה כבר הוא מסביר לנו. אבל מה זה מורה? מה זה כל ההתעוררות על ארץ ישראל? מה תעלומות כל העניין? ומדהים, הוא אומר את זה, כן? המשגיח של ישיבת מיר המיתולוגית אומר, הנה בדבר שאין לי השגה, אינני רוצה להתערב. ומחשבות השם מי ידעם. אבל אחת פשוט הוא. כי לא פשוט הוא. ומי יעמוד בסוד השם? הטקסט הזה, אני חושבת, אומר לנו, יש דבר אחד שפשוט פה. שזה לא פשוט, יש פה סוד. אנחנו לא מבינים את הסוד, אנחנו מבינים שיש פה סוד, וגם זה דבר גדול. הקשר בינינו לבין המקום הזה, והעובדה שזה מטריף את העולם, זה שחזרנו לפה, ושאנחנו רוצים גם לחיות פה את עצמנו, את זהותנו, זה אומר משהו מהמדבר ועד היום. הנקודה החמישית, רבותיי, נורא פשוטה, קצת אחרי ארבע נקודות, כבר ככה אלטרנטיביות, אמרנו שבהתחלה, שבכלל על עצם השליחה שלהם, אחר כך אמרנו לא, להבדיל בין עובדות לבין דעות, אחר כך אמרנו לא, שהדעות יהיו גם חיוביות, ועכשיו הוספנו את הנשים שיודעות שיש פה סוד, כן? זה עובר דרך ניקי היילי, אולי זה גם קשור, כי ממש אנחנו יודעים כמה צביעות באמת יש ביחס לישראל. אמר לי פעם דני דנון, השגריר שלנו באום, שזה לא שהוא דרוך כשיש דיונים על ישראל, הוא דרוך כשיש דיונים על ייבוא פרחים לדרום ונצואלה, כי גם בזה ימצאו משהו מסוגיות המים, כלומר כל דיון שהוא בסוף איכשהו יגיע לבעיה במרכאות הזו. אבל הנקודה החמישית היא פשוטה, והיא אומרת בעצם שהמרגלים, בפרט כשנכנסים לארץ ישראל וצריך לשלב בין קודש לחול, צריך לצאת לפעילות בעולם הארצי, נכון? עוד מעט לא תקבלו מן ולא יהיה ענני כבוד ולא תהיה באר ניסית, עוד מעט תיכנסו תכלס לארץ, אי אפשר לצאת לפעולה ללא תפילה. והרבה פרשנים אומרים, זה החטא, זאת הנקודה הבעייתית, הם יצאו לדרך בלי להתפלל, הם אנשים גדולים, הם יצאו לדרך בלי להתפלל לפני כן, איפה כן הייתה תפילה? רק בשני מקרים, לא מפתיע. יהושע, משה מתפלל עליו, הוא מוסיף לו את האות יוד לשם הושע, ואומר לו שהוא מתפלל שהשם יושיע אותך מעצת מרגלים. הוא מוסיף את היוד כישועה מעצת המרגלים, מישהו מתפלל על יהושע, וכלב מתפלל על עצמו. יש תפילה אצל שניהם, וזה מעלה אותם לרמה אחרת של קליטת המציאות. כלב הולך למערת המכפלה. כבר אז היא קיימת, קברי האבות כבר קיימים. כתוב בפרשה על המרגלים, ויעלו בנגב ויבוא עד חברון. אז למה לא ויבואו? ברור, כי אחד הלך, הם כולם עולים, אבל אחד סוטה מהנגב לחברון. רשי כותב, כלב לבדו הלך שם ונשתתח על קברי האבות, שלא יהיה ניסת לחבריו להיות בעצתם. כלב מסביר לנו משהו, שוב במציאות הישראלית, אומרים, משתתחי קברים, מנשקי מזוזות, כלב אומר, לא, מי שהולך לקברי אבות, הוא שומר על עצמאות, על חירות רוחנית, על עצמאות מחשבתית. ככה אני לא חלק מההסתה, אני לא ניסת, כי אני יותר מחובר למשהו יותר גבוה, יותר ישן וכולי, והעיקרון הוא בעצם שעשרה אחרים לא מתפללים, אז הם פחות יציבים ויותר יותר ניתנים להסתה ולשטיפת מוח. ופעמיים בשבוע האחרון, שבוע וחצי, יצא לי להתקל בטקסטים או ברעיונות מעניינים על תפילה, אחד האתגרים הגדולים של דורנו, שכידוע בסוף תפילה טובה אף אחד לא עושה לך לייק ואין שום שר ואין שני ויים כחולים, וזה מאוד קשה בעולמנו כאילו לעשות משהו, לדבר בלי לקבל איזה פידבק. כולנו רגילים היום כבר למצב שבו אני מפרסם משמע אני קיים, וזה סוג אחר של דיבור, אולי המקום היחיד שבו דיבור נשאר דיבור אינטימי. אז שני מקומות שככה דיברו אליי וראיתי בהם חידושים בנקודה הזאת של תפילה, ששוב יש פרשנים שאומרים זה כל החטא, זה כל הסיפור, או אולי זה השורש, כלומר בלי התפילה אנחנו רואים מה התוצאות. הפעם הראשונה, סיפרתי לכם שהייתי בוושינגטון לפני שבוע ומשהו, אז לא הבאתי לכם טיפים על דילים ועל סיילים, אבל יש לי טיפ למי שיש לו טיסת קונקשן מ-JFK, משדה התעופה קנדי בניו יורק, ויש לו כמה שעות עד לטיסה הבאה, אין טיסה ישירה לוושינגטון, יש לך כמה שעות של המתנה. אז לא הצלחנו לעשות את מה שאני אתאר בהלוך, אבל בחזור מוושינגטון לניו יורק, אנחנו מגיעים ל-JFK, מגלים שיש ארבע שעות עד שהטיסה יוצאת לתל אביב, לנתב"ג. עכשיו,
10 דקות נסיעה משם נמצא קברו של הרבי מלובביץ', זכר צדיק לברכה. עכשיו זה, החבדניקים האלה אין, הם משהו, 10 דקות מ-JFK, תחנת, מכירים את התחנת רכבת בכפר חבד? זה מדהים, כאילו יש תל אביב וזה, כפר חבד, יש להם תחנת רכבת בתוך הכפר, אז זה מה שעשינו, פשוט ראינו שהלגג' המטען יוצא, יש לך 4 שעות ונהגי המוניות מכירים את זה, מתברר שזה לא בדיוק סטארט-אפ שלנו, אתה יוצא משדה התעופה ומוצא את עצמך אחרי 10 דקות במקום הכי רחוק מ-JFK, כן? בקבר של אדם גדול, של צדיק, באווירה מיוחדת מאוד, מי שלא מכיר, וטקסט שאני לא הכרתי שם, הוא טקסט שנקרא מענה לשון, כשנוהגים לומר אותו בחסידות, נהוג לומר אותו בקברי צדיקים, והוא תפילה מאוד חשובה, כי יכולים להתבלבל פתאום ולהתפלל חליל על הצדיק ולערבב מושגים של עבודה זרה, ואתה כמובן מתפלל לקדוש ברוך הוא, וצריך מאוד להיזהר במינוחים, ושם זה מאוד ברור, אומרים את כל הקונטרסס, את כל הטקסט, ומצאתי בתוכו ביטוי מאוד מאוד יפה. העתקתי אותו אפילו, צילמתי אותו לכם, תראו בשורה השנייה, כל הביטויים שהם יפהפיים ונורא מקוריים ואישיים ככה, וחוץ מזה תפילות שאתה לא מכיר, מה שאתה יודע בעל פה, נורא קשה לך להתרגש, אבל זה טקסט כאילו מאוד יפה ככה ויצירתי, אז תראו בשורה השנייה בעצם, מה אתה מבקש בקבר של צדיק? הוא תקרבנו לכל מה שאהבת, וזה בקשה, כאילו, מה אתה מתפעל מהקדוש ברוך הוא? תקרב אותנו לכל מה שאתה אוהב. ובמובן מסוים, אם כלב את זה יתפלל, אז הצליח לו בגדול, ותקרבנו לכל מה שאהבת, לתורה, לארץ ישראל, יצא לו, הוא יצא קרוב לכל מה שאהבנו, ואני חושבת שזה ככה, חזרתי לארץ, ורציתי לספר את זה בתור איזו אנקדוטה כזאת על תפילה. אבל אז, פעם הייתי מזכירה את נחמה ליבוביץ', עכשיו אני אזכיר שוב ושוב ושוב פעם את אותה ניקי היילי, אני מתנצלת, אבל היא הייתה פה בביקור בארץ, וזה רגע שלא כל כך שמו לב אליו, היא עשתה ביקור כשגרירת ארצות הברית באום, דיברה עם ביבי ועם ריבלין ועם שרה, כן, ועם, באמת עם כל הבכירים, וכל הכותרות היו חיוביות, אבל אז הגיע רגע מאוד מעניין, עשו לה כמובן בכותל, כשהיא באה לבקר בכותל, שגם זה לא מובן מאליו, שככה הממשל מגיע אחד אחרי השני בכותל כל היום, אז עשו לה מתחם מגודל, כן, כמו המגדלי טראמפ שבנו לטראמפ בכותל כשהוא הגיע, עשו לו שם איזה ממש אזור ממש ממש מאובטח, עשו לה משהו סטרילי כזה, והיא מגיעה לשם והיא אומרת לאנשי הבטחה וגם למלווים מהכותל, עד כאן, אני כאן רוצה להיות כאחד האדם, מאוד הופתעו, היא זנחה לגמרי את הרחבה שהכינו לה, והסתובבה, כמו שאתם רואים כאן, בין האנשים, זה עוד כלום, זה פשוט התמונה שראו אנשים שהגיעו לכותל, כן, שגרירת ארצות הברית באום רוצה להיטמע בקהל ולהיות כאחד האדם. ויש איש תקשורת ששמו איציק וולף, שראה את הרגע הזה, וכתב קטע מאוד יפה, אני חושבת שאפשר ללמוד גם על אפילו על תפילה, מהנקודה הזאת שאנחנו לפעמים שוכחים. הוא אומר, אמריקאית בחירה אחת הזכירה מה העיקרון המהותי שעומד מאחורי תפילה. אני זוכר את הימים שלי, באימון מתקדם בגבעתי בשנות ה-90, שבת בבוקר, המחלקה מתארגנת לקריאת התורה, והגבאי ניגש אל ירון, אחד הקצינים, ושואל את שמו ושם אביו כדי להעלות אותו לתורה. באותם שלבים של הכשרה, אין מצב ליצירת שיחה עם קצינים, בטח שלא קריאה בשם הפרטי שלהם. קוראים לזה דיסטנס. אותו ירון אמר את שמו ואת שם אביו ועלה לתורה. איזה פער בין הפנייה אליו בתוך האוהל של בית הכנסת, בשם הפרטי, לבין המרחק הרב בינינו מחוץ לאוהל. הבנתי פתאום, כשניגשים לתפילה, ניגשים בלי כל התארים, ההישגים, המחמאות שקיבלנו, החנופות ששחטנו. כל אחד הוא בסך הכל עוד אחד שמשלים מניין, עם משקל זהה לגמרי למי שלידו, גם אם המזל והעמדה הכלכלית או החברתית או הפוליטית של השני שונה בתכלית. והסירוב של שגרירת ארצות הברית באום להתפלל באותו מתחם סטרילי, ההתעקשות שלה להיטמע בין כל המתפללות ברחבה, מעידה אולי על הבנה עמוקה של המקום של המתפלל מול האלוקים. לא כבעל הישגים שגרירת ארצות הברית באום, מושלת ראשונה בדרום קרוליינה, מושלת שנייה ממוצא הודי, אלא פשוט כאדם שאומר, הנני העני ממעש. אני חושבת ש... נקודת התפילה, דווקא אם רוצים שיכירו בזכותנו על ארץ ישראל, ורוצים להצליח בסיבוב הזה שלנו, הסיבוב השלישי שלנו פה, זה לא ילך בלעדיה. אז מה באמת חטא המרגלים? יכול להיות שיש קו שמחבר ומקשר בין כל הנקודות שהעלינו, ואני מאחלת באמת לכולנו,
גם שנזכה בחיים שלנו לא סתם לשלוח מרגלים כשלא צריך, לא כל הזמן לפקפק ולעצור כל הזמן, כן כדאי או לא כדאי, ללכת על זה, אם זה דבר טוב. ושנזכה להפריד בין עובדות לדעות, ושהתקשורת שלנו תזכה להפריד בין עובדות לדעות, שנזכה כולנו לתת פרשנות יותר אופטימית וחיובית ופוזיטיבית על המציאות, שנשמע את הקול המיוחד של המרגלות בדורנו, לצד הקול של המרגלים, אלה קולות שונים, אבל יש מקום לכל קול, וגם שנזכה להתפלל. תודה רבה לכולם, לילה טוב, תודה רבה. תודה. בשבוע הבא, כרגיל, בעזרת השם, שום נסיעות לחול לא מתוכננות. תודה.